שלום לכולם, היום אנחנו נעשה אולסטאר מילה. הצבעים שאנחנו צריכים בשביל זה הם שחור, לבן. אלו שתי הצבעים הבסיסיים כדי לעשות את האולסטאר. בהם אנחנו נשתמש הרבה. ועוד צבע בשביל הרקע. אנחנו בחרנו את הטורקיז הזה ושמנו אותו, אתם רואים, על האצבע מראש. אוקיי, אז בואו נתחיל. אנחנו לוקחים את הלבן שלנו. אני מעדיפה להשתמש בלבן עם מברשת דקה, כי ככה זה יעזור לנו יותר. אוקיי? ופשוט עושים פס לבן, כמו פרנץ'. בצורה כזאת. אנחנו לוקחים את השחור. אנחנו לוקחים עכשיו את השחור, וממש בזהירות עושים 3 נקודות קטנות בכל צד. עכשיו לא לשים הרבה מדי שחור, כי זה לא יצא לכם טוב. אז 3 נקודות בכל צד. בצורה כזאת. עכשיו אנחנו עוד פעם לוקחים את הלבן שלנו, ופשוט עושים, הלבן עכשיו משתמש לנו כאסרוכים. אוקיי? לוקחים את הלבן, ופשוט מחברים בנקודה לנקודה. זה די מסובך. אז מאוד להיזהר. בצורה כזאת, ככה שזה ייראה. ומחכים קצת שזה יתייבש. אני מזכירה עוד פעם את שלבי העבודה. מורחים את רקע האולסטאר על הציפורן. לוקחים את לבן דק, ושמים פס עבה כמו פרנץ'. אחרי זה לוקחים את השחור, עושים 3 נקודות בכל צד, וכאשר אנחנו מסיימים את השלבים האלה, לוקחים את הלבן ופשוט עושים שרוכים. כאלה. ומחכים קצת שזה יתייבש. עכשיו, בשביל זה, בקטע הזה, אנחנו נצטרך שיפוד. או קיסר, זה לא משנה. לוקחים את צבע השחור שלנו, וטובלים קצת בשיפוד. טובלים קצת בשיפוד. ועכשיו אנחנו עושים על הפס הלבן שעשינו, עושים עוד פס ממש דק שחור. צריכים מאוד להיזהר בקטע הזה. וזהו, יש לנו נעל אולסטאר מאוד יפה. כזאת.
מקווה שנהנתם. ביי.